את הפרשה הזו אני רוצה להתחיל דווקא כמעט מהסוף שלה. פרשת האזינו נותנת לנו שירה אדירה עם כל כך הרבה חוכמה. אבל אני רוצה להגיד לכם דווקא את מה שמשה אומר לאנשים בסוף השיר. הוא אומר להם, שימו לבבכם לכל הדברים אשר אנוכי מעיד בכם. היום אשר תצוו מבניכם לשמור לעשות את כל דברי התורה הזו. כי לא דבר ריק הוא מכם, כי הוא חייכם, ובדבר הזה תאריכו ימים על האדמה אשר אתם עוברים את הירדן, שמה לרשתה. שימו לב חבר'ה, אתם הולכים לקבל פה בצורה המרוכזת, בצורה יפה. אנחנו יכולים להגיד שמשה מנסה להגיע בכל דרך אל האנשים. אם זה בשירה, אם זה בתוכחות, אם זה במילים, אם זה בניסים, אם זה בכל דבר. רק תראו חבר'ה, תראו את הדברים החשובים, כי אני, משה כמובן, תכף הולך, תכף נעלם. ולכן הפרשה הזו של האזינו, השירה האדירה הזאת שעשו עליה כל כך הרבה פרשנויות ומחקרים, היא חשובה והיא נוגעת בכמה וכמה אלמנטים מרכזיים. בואו ניגע אנחנו במעט, נגרד טיפה, נחשוף. האזינו השמיים והדברה ותשמע הארץ אמרי פי. יערוף כמטר לקחי ותזל כטל אמרתי. איזה יופי, רק תקשיבו שיחלחל בכם הדבר הזה כמו מים חיים. איזו פתיחה מדהימה. בואו תקשיבו למה שיש לי להגיד. זה מה שהיא רוצה. ובעצם הוא מזכיר לנו כאן את העוצמה שלו. את עצם זה שאלוהים נמצא בכל מקום. תוך דימויים מדהימים מהטבע, ואנחנו כאן בטבע הנפלא הזה לקראת שקיעה. בכל דבר אפשר לראות את היכולת, את הגדולה, את הכוח של האל שמסדר ובורא את זה. רק צריך לפתוח עיניים, רק צריך לפתוח בעצמכם ובמה שסביבכם. בעצם הוא נותן לנו את המשפטים היפים האלה, בתהו הלל ישמן יסובבנו, יבוננו, יצרנו כאישון עינו, כנשר יאיר כנו על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו יקחהו, יסעהו אל עברתו. אז גם הנשר, מלך העופות, שהוא אוכל נבלות, הוא חיה שהיא פלא בריאה, ואפילו משה משתמש כאן בדימוי לאל, גם כנשר. הטוב והפחות טוב והקשה, אבל חיה. כמו כל אמא בטבע, כמו כל אבא, יודעים לגונן ולהגן כמו כל אדם שרוצה לשמור על הערכים הבסיסיים שלו. כי כשזה לא קורה, אפילו האל הגדול מקנא וכועס ומכאיב. יקנאו בזרים בתועבות יחיסהו, יזבחו לשדים לא אלה אלוהים ידעום, חודשים מקרוב באו לא שערו מבותיכם. וגם כאן בעצם אלוהים מסביר למה חטפנו כאפות ולמה הולכים ולמה. כי לפעמים אנחנו עם קשה שצריך לדעת לראות את המכות, והוא אומר אנחנו קיבלנו כי לא האמנו, והרג בנים וילדים וגברים וכל מי שסורח, ולפעמים במכה חזקה, כדי שלפחות יציל את כל השאר, שיראו שוואלה זה הזמן לעשות סטופ ולהבין שיש לנו דרך אחרת, אנחנו יכולים לשמור את זה. והדבר הבא זו הענווה. יש אהבה, יש גאווה חשובה מאוד, מידת הענווה, שנבין שאנחנו אמנם כאלה גדולים וגיבורים ועושים, וכן, היהדות כולה היא נעשה ונשמע, ללכת ולעשות את הדברים. אבל שלא תחשוב שאם אתה לבדך פעלת, כל הדברים קרו. יש עוד המון צירופים מסביבך שיוצרים את הניסים האלה. שהבית שלך טוב, שהבריאות שלך חיה, שהכל מסתדר לך לאט לאט. ואיפה שלא, זה המקומות שאנחנו צריכים לבדוק ולבקש, כמו לאבא. הוא אומר כאן, השביתה מאנוש זכרם,
פן ינחרו צריהם ופן יאמרו ידנו רמה, ואין בהם תבונה. לו חכמו וישכילו זו יבינו לאחר איתם. איכה ירדוף 1,000, ושניים יניסו רבבה. אם לא קיצורם מחרם ואדוני הסגירם. מי אתה חושב שאתה... מדברים עם אנשים, כן, הנה אחד יכול להבריח את כל האלפים? לא. גם כשנראה לנו שהדברים הם בעצם קלים ואנחנו טובים ומוכשרים, תמיד יש לנו עוד המון דברים מסביב. וגורם אחד עליון ששווה לנו להודות לכבודו ולייעודו. ובעצם, אחרי כל התוכחות האלה, גם עדיין במין כעס, לקראת סוף הפרק, באה הנחמה. באה הנחמה אולי שמתאימה בדיוק לימים האלה. כשבאומות המאוחדות נועמים להם כל מיני אנשים שרוצים להשמיד אותנו. ואנחנו מרגישים לבד בעולם הזה, והבדד והכל. נורא קשה. פה הוא מזכיר לנו שהוא איתנו. ועם כל השנים וכל הדברים וכל המכות, אנחנו עדיין כאן עם שיושב בארץ שלו. יש מי ששומר. יש מי שנותן את הכוח גם לחיילים המדהימים, הלוחמים, החזקים, האדירים האלה. וזה הרוח שלנו, וזה המוסר, וזה ההבנה שאנחנו יושבים כאן בזכות. זה ההבנה שכל כולנו ממוקדים פשוט לחיים. אז יעזרו לנו בזה. והנה הוא אומר, הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. אנחנו זה אותו עמו, אותו עם יקר, שנאלץ להילחם שוב ושוב על האדמה הקטנה והמופלאה והאדירה הזו. אז הנה, יש תקווה גם אחרי התוכחה. עובדה שאנחנו כאן, עובדה שעדיין מקשיבים, מדברים. נעשה את הכל כדי, בטח ובטח אחרי יום כיפורים ובתחילתה של שנה מופלאה, שתהיה רבויה בשלום, שכל אחד מעצמו נותן את דרכו לשלום. כי הנה המנהיג הגדול בסוף הפרשה הזו נקרא לעלות אל ההר. לעלות ולהיפרד. להשקיף אל הארץ ואומרים לו, זה המקום שבו אתה תמות, כמו אהרון אחיך. כי כולנו בסוף מתים, כי כולנו נפרדים. השאלה, מה השארנו? במי נגענו במהלך החיים הקצרים האלה? איך השפענו שפע לטובה למי שסביבנו? אם לאדם אחד, אם לאזור, אם לאומה או עולם. תמצאו את הדברים שאתם יכולים לתת. תמצאו שאתם רוצים לעשות את זה באהבה גדולה ולתת בשמחה. שבת שלום יקיריי. עם הטבע המופלא הזה, אני שולח אתכם לשבת של שלווה.